שלום כולם. בסרטון זה אזכיר בעיות נפוצות שרכבי שבועלת מעל ליבו משנת 2008 עד 2012 נוטים לחוות. מספר אחת חלק מ 2010 ו-2011 נזכרו בארצות הברית מכיוון שלמנפח כריות האוויר הקדמיות בצד הנהג, יש סיכון להתפוצצות במהלך הפעלת כריות האוויר. התיקון כלל החלפת מכלול כריות האוויר הפגום בחלק חדש משופר. מספר 2. הלוח המנופף של תוף 3, 5, הר בתיבת הילוכים אוטומטית עם 6 הילוכים 6-40 ו-6-70 נוטה להישבר ולפגוע בתוף, וגורם לתמסורת לפתח תנאי העברה קשים בין הילוך 2 ל-3 ובין הילוך 4 ל-5, במקרים חמורים תיבת ההילוכים מאבדת לחלוטין הילוכים 3, 5 והילוכים לאחור. חברת סונקס מייצרת את ערכת חיסכון תופים כבדה 3, 5. הר המוצגת על המסך ומשחזרת את פעולת השלוש, חמש, הר הגילה. מספר שלוש. מותחני שרשרת התזמון בכמה מנועי ארבע צילינדרים בנפח 2.4 נוטים לחוות כשל בטרם עט, בעיה זו גורמת לרעשי מנוע כאשר המנוע מופעל לראשונה, וכאשר המנוע פועל בסלד נמוך. רעש זה נגרם לרוב על ידי רפיון מוגזם של שרשרת התזמון. אם המותחנים הפגומים לא יוחלפו בזמן, קיים סיכון לשבירת מובילי שרשרת התזמון הפלסטיים שיובילו לנזק נוסף למנוע. כאמצעי מניעה, מומלץ להחליף את סט הטיימינג המלא לפני שהרכב מגיע ל-150,000 קילומטרים. מספר 4. כמה מדגמי 2008 ו-2009 נזכרו בארצות הברית, עקב חיישן מומנט פגום במכלול מתלי ההיגוי, שיכול להפסיק לפעול בפתאומיות. ולגרום להגל להיות קשה לסובב בגלל היעדר עזר כוח. התיקון כלל החלפת חיישן המומנט הפגום בחלק משופר חדש. מספר 5. מפעילי נעילת הדלת בחלק מהרכבים הללו מועדים לתקלות ולחוות כשל בטרם אמת. כאשר חלקים אלו אינם תקינים, הם גורמים למנעולי הדלתות לא לפעול כאשר מנסים לפתוח את הדלתות באמצעות השלט או כפתור הנעילה החשמלית של הדלתות. וניתן לנעול ולפתוח את הדלתות רק באופן ידני. מספר 6 מיסווי הגלגלים בחלק מהרכבים הללו נוטים להרעיש בין 120,000 ל-150,000 קילומטרים, ויש להחליף אותם. מספר 7 משאבת המים בחלק מהרכבים הללו המצוידים במנוע ארבעה צילינדרים בנפח 2.4 ליטר נוטה לפתח דליפות נוזל קירור לפני 150,000 קילומטרים, ויש להחליפה. מספר 8. שעפת הפליטה בחלק מכלי רכב אלה המצוידים במנוע ארבע צילינדרים נוטה להיסדק. בעיה זו גורמת למנוע להישמע חזק מאוד, בדומה לצליל של טרקטור חקלאי ישן. החלפת שעפת ברזל יצוק סדוקה בתחליף נירוסטא איכותי בדומה לזה שמוצג על המסך פותרת את הבעיה לצמיתות. אלו הן בעיות נפוצות שרכבי שברולת מעליבו דור שבע נוטים לחבות.